חוזר לחדר במלון, במטוס או במונית אני נשען על החלון, מדמיין אותך שוכבת מתאמצת לא לישון, שמה עין על השעון. תני לי עוד דקה עם המבט הזה שלך, תגידי מה את מצפה, הייתי מעריץ אותך גם כשאת מצמידה לי אקדח אל הרקב. שוב נדלק גפור כשאת מלבת האש, אני נשאר עצור, בורח בלי לנשוך, בסוף זה לא פחות חמור, האמצע הוא מקום טוב להתחיל את הסיפור. ואני חוזר למלון, במטוס או במונית אני נשען על החלון, מדמיין אותך שוכבת מתאמצת לא לישון, שמה עין על השעון. אבל כשאת בוחרת